שלנו, האורך פדה באוזן. דייביס מתקשה לחדור ומוציא משהו מוזר, איכשהו זה מגיע לזנה, והנה שוויון. עבודות ראשונות גם לטלית זנה. חצית רעה להמילטון, איך שלא נסדר את זה. הנה, תומסון, יש לו זמן לכוון. בחוץ. זנה על הריבה. דייביס אומר להנרי, איזה משחק, יש לנו איזה סקור. יופי של כדור, סק הנרי, ספליטינג דה דיפנס, סירת ההקפצה הזאת. וזנה, זה הנעקה, סרור בתוך הצבע, מה עושים? חופרים על זנה, חופרים על זנה, לא עושים אבל נקודות, הריבאונד אצל דייביס. עושה לו את הציני שם לסרור, עושה דברים לא רעים, אבל חלש בסיומת. דייביס, מה עושה? לא. הנה, שימו לב, בעיגול... בלתי ספורטיבית, בלתי ספורטיבית. פועל תל אביב יכולה לייצר כאן איזה משהו לקראת סיום מחצית ראשונה מיוחדת, נאמר זאת כך. הנה, 4-10 של פועל תל אביב, עם כדור ביד, זנה. מדר, אשר כדור טוב לזנה תחת הסל, סרור שולח אותו לקו העונשין. גם הרב שם הגיע לצרפת לננטר. לננטר אמר, יאללה, נס ציונה. לאפועל תל אביב. תכף נסדר גם את העניין הזה בינתיים. זנה! העבירה היא של סרור. וזו עבירה חמישית. כך ריבאונד אחד. איבד כדור אחד. וגם אם אתם מחברים. יפתח זיו. ג'אמפ שוט חצי מרחק. לא טוב. זנה! היה לו כדור ביד, וזהו, היה לו ברגל, ועכשיו הוא בחוץ. מבין כל שחקני שתי הקבוצות, שכבר קולע בספרות כפולות. זנה מתחת הסל! סוחט את הפאול, והולך אל הקו. גם זנה מתחיל למצוא את הסוויט ספוטס שלו, את הנקודות שבהן הוא אוהב לעמוד. הנרי לוקח את האיש שלו פנימה, נתקל בשני אדומים, זנה מתחת לסל. דיברנו על ההתמקמות של זנה, ואת זה, יש לו שתי הזדמנויות לעניין הזה. הנה הראשונה צולחת. 6, הפרש, אדום. מה התשובה של סק הנרי? יופי לזנה! וזנה הוא נקודת האור במשחק הזה. את הצד השני, סק הנרי, יורוסטפ, אין לו נקודות. מי אם לא זנה נמצא במקום כדי לחתוך את הפער בחץ. ים של זמן לשחק, כל הזמן צמוד פה, כל הזמן לחוץ פה. פועל תל אביב מחפש את שוויון. אולי יתרון עם שלשה. אולי יתרון עם שלשה. אין לה יתרון עם שלשה, יש לה את זנה ניקיונות בתוך הצבע. זנה! זנה! מה הפועל תל אביב הייתה עושה ללא טליפ זנה היום? שזומם חדירה, כרגלו. אז הנה החדירה. והנה החלפת הידיים. ואין נקודה, ויש פה עבירה של ים. על מי? על זנה. מ-28. משתפר במעט העסק הזה, שוב חוזר לו ההפרש לשני. עוד אחד שלא ממש הופיע למשחק הזה, משתף את הנרי, הוא דווקא בסדר. אבל החטיא זריקת עונשין, סופר חשובה במאני טיים, טליפ זנה, מניה בטוחה. 21 נקודות יש לו, את הקבוצה שלו ביתרון. שלשה פה, זה מצרך סופר נדיר. זנה הולך עד הסל, זה משהו שקורה כל שני וחמישי, או כל שתיים, בין שתיים לחמש התקפות. מסיים נהדר שוב.